אני לא רוצה להרגיש עם ערבי. עם ערבי מוכן לחיות פה עם כל הזכויות שלו ועם כל החובות שלו. הבעיה הגדולה ביותר שלנו זה הם יושבים כמו וזירים ורק אוכלים ולא נותנים כלום. הם לא משלמים מס הכנסה, הם לא משלמים ביטוח לאומי, הם לא עושים שום דבר, ורק לקחת. הם לא משרתים בצה"ל. הם לא יכולים לשרת בצה"ל? כמו שאני שירתתי כל הזמן שאני שירתתי, שכל אחד ואחד מהם ישרת שירות לאומי. אפשר לגייס אותם לעבודות לאומיות ולקבל משכורת של חייל, ולא יותר מזה שום דבר. לא לקבל אף אחד מהם, לא לאוניברסיטה לפני שהוא גמר לעשות את השירות הלאומי שלו. יש הרבה מדברים שהם נותנים להם. זה הרי... הייתי יכול לפתח את השיחה שלנו הרבה יותר. אני בא ואומר לך, זו טעות מוחלטת. לא, זה לא טעות. לא יודע, אני יצא להיות בחברון, בשכם, בבית לחם, וגם מספרים שאני מכיר. נכון, חברון, גם אני לא מסכים להזיז אף אחד מחברון. אבל שיתנו ליהודים להתיישב במקומות שפורים ליהודים, שקריית ארבע אפשר להגדיר אותה פי חמש ולתת באזורי מקומות תעסוקה שם. מה אנחנו עושים? אנחנו מצמצמים את ההתיישבות היהודית ומרחיבים בלי גבול ובלי הצדקה ובלי תכנון ובלי רשות לערבים. אתן לך דוגמה בכדי שתבינו מה שאני מדבר. ישראל מהנגב, אחרי בית שם. כן, נעשה הרבה עלי. נעשה עולה דימון. ומחשב יסדה. כל הכבישים האלה זה ערי הכביש. בכל מקום יש קילומטר, קילומטר וחצי, שני קילומטר. יושבים לך